אחי היקר, שלום רב. היום, 15 במרץ 2005, אני מתחיל לספור את השנה ה-20 שלי בכלא. היום הזה מזכיר לי לשאול, בת כמה לינה כבר כיום? שמעתי שהיא כבר אימא לשני ילדים. ונג'לה, האימא לשלושה, בת כמה היא? וחנין, האימא לתינוקת. מה גילם של אחייניי ואחייניותיי, אלה שהיו תינוקות ביום העצרי ואלה שנולדו שנים ספורות אחריו? מה גילם של אחיי הקטנים שכבר התחתנו והיו להורים? בעבר לא שאלתי. לזמן לא הייתה משמעות בעבורי. לא היה חשוב לי כמה זמן עבר, כפי שעניינו אותי הדקות שחלפו מהר בזמן הביקורים הקצרים של המשפחה. כאן אסור להשתמש בנייר ועת במהלך הביקורים. הזיכרון הוא האמצעי היחיד שלנו. אני שוכח להתבונן בקווים שהתחילו להיחרט לפני שנים בפניה של אמי, שוכח להביט בשערותיה, שאותן החלה לצבוע בחינה כדי להסוות את השערות הלבנות, שלא אשאל לגילה האמיתי. מהו גילה אמיתי? אינני יודע מה הגילה האמיתי של אמי. לאמי שני גילים, הגיל הכרונולוגי, שאיני מכיר, וגיל המעצר, הגיל המקביל, שהוא 19 שנים. אני כותב לכם מהזמן המקביל, או בזמן המקביל, היכן שהמקום הוא קבוע. איננו משתמשים ביחידות הזמן הרגילות שלכם, כמו דקות או שעות, מלבד ברגעים שבהם נפגש הזמן שלנו עם הזמן שלכם ליד חלון הביקורים. אז אנחנו נאלצים להתייחס לאותן יחידות זמן. הרי זה הדבר היחיד שלא השתנה מהזמן שלכם, ואנחנו עדיין זוכרים איך להשתמש בו. לכל אלה שאינם יודעים, הרי אנחנו תקועים בזמן המקביל עוד מלפני סיום המלחמה הקרה והתפרקות ברית המועצות והגוש הקומוניסטי. אנחנו פה עוד מלפני נפילת חומת ברלין, לפני מלחמת המפרץ הראשונה והשנייה והשלישית, לפני מדריד, לפני אוסלו, לפני פרוץ האינתיפאדה הראשונה והשנייה. הגיל שלנו בזמן המקביל הוא כגיל המהפכה, לפני הולדת חלק מפלגיה, לפני תחנות הלוויין הערביות והפצת תרבות ההמבורגר בערי הבירה שלנו. אנחנו אפילו מלפני המצאת הטלפונים הניידים, מערכות התקשורת המודרניות והאינטרנט. אנחנו חלק מההיסטוריה, וההיסטוריה, כידוע לכם, היא בחזקת סיטואציה ושורש עבר שתם. אבל אנחנו שורש עבר מתמשך ולא נגמר. משם אנחנו מדברים אליכם בלשון הווה, כדי שלא יהפוך לעתיד שלכם. הזמן שלכם הוא זמן אמיתי. הזמן שלכם הוא זמן עתיד.